כמו שירית אמרה, שמי יעל, אני המייסדת של קבוצת גושרים. קבוצת גושרים זה גם מרכז גישור וגם בית ספר לגישור. ב-15 שנה האחרונות אני עוסקת בעיקר בהכשרת מגשרים, בקורסי גישור, השתלמויות בגישור, עבודה מאוד משמעותית בארגונים, מעבר כמובן לזה שאני גם מגשרת בכל תחום אפשרי. ואני אשמח היום לתת איזושהי הצצה קטנה אל העולם הזה, לקראת מחשבה שיש לעירית ולפורום וללשכה על קורס גישור יהודי לחברות הלשכה. אז בואו נצא לדרך. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שהיה, אגב לא סיפור יחיד, פה אני משתפת אתכם ב סיפור אחד שהסוויתי מעט את הפרטים על מנת לא לחשוף כמובן את האנשים, אבל זה משהו שאני נתקלת בו לא פעם. פונה אליי פרופסורית מהאוניברסיטה ומשתפת אותי בסיפור הבא. לפני מספר חודשים פנה אליי ראש החוג לחינוך באוניברסיטה בבקשה שאני אנהל את הרשות למחקר של החוג לחינוך. מנהל הרשות הקודם, פרופסור קץ, נפטר. היא אומרת לי שהיא מדענית חוזרת, אחרי 12 שנים של מחקר מוארך מאוד בתנאים מפנקים באוניברסיטת הרווארד בארצות הברית, התלבטה לא מעט, גם היא לא מגיעה מתחום החינוך, גם התנאים הרבה פחות מאלה שהיא הייתה מורגלת אליהם, אבל באמת ממניעים ציוניים אפשר לומר, היא לוקחת על עצמה את המשימה, הציפייה של הממונים עליה, מה שהוכתב לה היא שהיא תעלה את הרשות על איזה תלם אחר, תחזיר אותה לתפקוד, תציד אותה קדימה. היא מתחילה את העבודה והיא מספרת לי שהיא מוצאת יחידת מחקר שבקושי מתפקדת, מעט מאוד מחקרים ומאמרים מתפרסמים, אין יוזמות לימי עיון, כנסים, רמת המחקר נמוכה, ובעיקר היא מתארת לי מה שהיא קוראת לו קייטנה. זאת אומרת, מוסר עבודה ירוד ביותר, כל אחד עושה מה שמתחשק לו, יוצאים, הולכים, באים, אין שעות, אין דפוסי עבודה, אין רעלים. סיפור, כמובן, אנחנו יודעים, זה הסיפור של פרופסור שושנה פרחי. היא מספרת עוד, משתפת אותי באמת בכאב ובמצוקה גדולה שיש לה סגן ברשות, דוקטור לוין, מאוד ותיק. כנראה גם לתפיסתה שחוק וממורמר, שהוא לא קיבל את התפקיד. התחושה שלה שהוא שם רגליים לכל יוזמה או רעיון חדש שהיא מביאה, כל דבר מטורפד, מתנגד לכל שינוי שהיא דורשת בנוהלי עבודה. התחושה היא שהוא מציס ככה מאחורי אגב גם את שאר החוקרים, היא לא זוכה לשיתוף פעולה, לא מצידו וגם לא מצד שאר החוקרים, היא מתקשה מאוד לפעול. לתפקד, להוציא את לפועל את התוכנית העבודה שהיא הכינה. בעיקר היא כבר ככה מסתובבת עם בטן מלאה ועם תחושה עמוקה שהיא נטע זר. סיפור שמספרת לי. ועכשיו מה שאני רוצה זה שאם אתן יכולות לרגע להעמיד את עצמכם בנעליים של פרופסור פרחי, אותה גברת שמספרת להם את הסיפור הזה. אגב, הסיפור הזה של הצנחה של מישהו מבחוץ לתוך ארגון, לתפקיד מסוים, כשבארגון כבר קיימים אנשים מאוד ותיקים, שממלאים את העבודה, רגילים לדפוסי עבודה, והכניסה לתפקיד חורקת עם המון המון חיכוכים, היא תופעה רווחת, אוניברסלית, ידועה, אני באמת מכירה את זה, מהרבה מאוד ארגונים, אנחנו גם מכירים את זה מארגונים בתקשורת, אני יכולה רק לסמן את הכניסה של המפכ"ל אלשיך אל המשטרה, הוא הוצנח מבחוץ, מה הוא עבר עד שהוא הצליח לתפקד בתוך המשטרה, עם כל הניצבים ותתי הניצבים שם, ויש דוגמאות בלי סוף. עכשיו אני אומרת, אל תחשבו בנושא שלנו של גישור, אלא אני שואלת אתכם, לו אתם פרופסור פרחי, מה, איזה שיטה, איזה גישה, איזה דרכי התמודדות יש לכם לטפל בבעיה הזאת? מה אתן יכולות לעשות על מנת לפתור את הבעיה הזאת? עכשיו, אני אומרת, כולל
לבקש להחליף את הסגן. זאת אומרת, כל דבר הוא לגיטימי מבחינת שיטות הפעולה שלכם. הייתי שמחה לשמוע, ולא צריך להיות יפה נפש. תחשבו שזו הבעיה שלכם, זה בעיה שמפריעה לתפקוד של היחידה הזאת, מה אתן יכולות לעשות? תפתחו הכל. כל מה שאפשר לעשות, מי שרוצה ככה, יכולה פשוט או בהצבעה, או פשוט לפתוח מיקרופון, אנחנו נראה את החלונית שלה עם המסגרת הצהובה, תנו לי ככה, תזרקו כל מיני דברים שניתן לעשות. אני כתבתי, אני רציתי להציע. כן. רואים אותי? שומעים אותך. אני לא, אני שכחתי את הוידאו. דברי רינת, שומעים אותך. שצריך לתת לסגן איזשהו פרויקט מעניין. כאילו איזה משהו להגיד לו, תקשיב, יש נושא שאני רואה שאתה מומחה בזה, תיקח את זה, תקדם את זה, ואחרי זה לפרגן לו כל הכבוד או משהו, כאילו לתת לו איזה נישה, איזה משהו מיוחד. אז אני מתחילה לרשום, לתת לסגן פרויקט. עוד רעיונות, מה עוד אפשר לעשות? הבעיה היא בעיה אקוטית, אתם כועסות, אתם מתוסכלות, מאוכזבות. אני רוצה גם להגיד, נמצאות באיזשהו מקום בין הפטיש והסדן, משום שיש הנהלה שצריך להוכיח ביצוע ותפוקות, וגם שאתם מצליחות להרים את התפקיד הזה, ויש כמובן גם את היחידה עצמה, או את הרשות עצמה שצריך לנהל אותה. אני אשמח לשמוע עוד אנשים, עוד רעיונות. בבקשה. אני חושבת, שמי נאווה. היי נאווה. היי. ואני חושבת שאני הייתי מגייסת את העובדים בצורה קודם כל לאחד אותם, לעשות איזושהי פעילות חברתית מאחדת, מחוץ לגבולות החברה, ולמצוא איזושהי סיטואציה ששם אנחנו פותחים דברים, ולראות מה יש על הלב של האנשים, כדי שכן אפשר לבוא ולהתחיל, כי לבוא ולהפיל דברים על אנשים שהם שנים, זה לא יעבוד. זה צריך לראות מה קורה בצד שלהם, ואיפה אפשר לעשות שינוי שגם הם יקבלו אותו. גם עם הסגן, אני יכולה לספר סיפור שקרה לאבא שלי. אבא שלי היה מנהל מוסך 30 שנה בסולל בונה. הוא התחיל שם כילד, ובאו ונתנו לו לנהל את המוסך, והיה שם איזה מנהל, מישהו ותיק, שלא נתנו לו את זה, והוא שם רגליים בהתחלה. אבא שלי קרא לו, אמר, בוא, אין בעיה, תלך להנהלה, תגיד, אני מוכן לוותר לך. תלך לשם, תגיד מה שאתה רוצה, אני איתך לגמרי. אחרי שהוא שמע מה שאבא שלי אמר לו, אז אמר לו, אני איתך לגמרי, מה שאתה רוצה אני עושה. אני חושבת שכן צריך לגייס את העובד, ולא לבוא ולהתנפל, צריך כן בצורה חיובית, לא איומים ולא משהו כזה, ולא להפיל עליו תיקים, כי למה שישתף פעולה, זה לא מעניין אותו, הוא כרגע באנטי. אוקיי. צריך לראות איפה כואב לו, ומשם להתחיל. מעולה, ויחד עם זה הזכרת שיש אפשרות שאת לא בעדה של איומים, של להגיד... לא, אני לא, ממש לא בעד איומים, זה לא. אבל אני אומרת כעיקרון, אנחנו יכולים כן לדמיין לעצמנו מצב שבו נכנס בן אדם לתפקיד, המחלקה, הוא רואה שזה לא עובד, הסגן שלו מאוד מקשה עליו, יכול להיות שיהיה גם איזשהו שיח של בוא תתיישר, כי זה או אני או אתה, זאת אומרת, אני בהחלט יכולה לראות גם, לא הייתי אומרת איומים, אלא איזושהי שיחה, או אני או אתה, סוג כזה של, תשמעו, אנחנו עברנו את הדברים האלה, אנחנו יודעים שלפעמים יכולים לקרוא למישהו שכפיף, ולהציב לעובדה ולהגיד, יש היררכיה, יש מטטה חדש, נכנסו נועלים חדשים, זה או שאתה מתיישר, או שאתה בחוץ. יש גם דברים כאלה, אוקיי? ואני אומרת, בואו נסתכל על כל מיני אופציות, לא בהכרח האופציות שלכם, לא בהכרח הגישות שלכם, אבל איך מתמודדים, או איך עולם, בעולם, יתמודדו אנשים שנקלעו למצב כזה, כי אני מנסה... אני מאמינה אבל שהסגן כן מכיר את זה, הסגן כן מכיר את האופציה שיכולים להגיד לו לך הביתה. עכשיו, יכול להיות שיש לו קביעות, אני לא יודע איך הדברים האלה עובדים באוניברסיטה, אבל...
הוא בא מאיזושהי נקודה, זה לא שהוא עכשיו ילד והוא גדל במקום, הוא יודע בדיוק מה מותר לו ומה אסור לו, אני מניחה. ועדיין אנחנו רואים את הפרובלמטיות. יש עוד רעיונות על איך מטפלים בדבר כזה, או איך פותרים בעיה כזאת, ואני אומרת, יכולים להיות גם פתרונות שהם לא מה שאנחנו קוראים דרך המלך, או הדרך הרכה, או הדרך היפה. נסו לחשוב שזה לא בהכרח הגישה שלכם, אבל שזאת יכולה להיות גישה רווחת, או שראיתם אנשים מתנהגים בצורה כזאת. צריך להבין מה המוטיבציות שלו. אוקיי. לאתר מחקר שאפשר לחלץ אותו מהתקיעות, ולהביא אותו לאיזושהי הצלחה מהירה, שמביאה כבוד לצוות. אוקיי. אז אתם מדברים הרבה מאוד על העניין הזה של איך מגיעים אל הסגן. אוקיי? איך אנחנו מגיעים אל הסגן? אפשר כעקרון לפנות גם, זאת אומרת, יש לנו דרך גם, לפנות להנהלה ולהציף את הבעיה הזאת. זה גם יכול להיות, זה גם שיטה. נכון? יש אפשרות... לא נראה לי שזה רעיון טוב, מה זה? זה כמו ילד שהולך לאימא שלו, אז איזה מנהל זה? עוד לא התחיל את התפקיד שלו וכבר רץ להתלונן? אז אני אומרת, אני לא שופטת כרגע את איכות הפתרון או את איכות ההתמודדות, אבל אני אומרת, יש כל מיני דרכים שאנשים מתמודדים לפנות להנהלה ולשתף בקושי. כן. זה נראה לי משהו שבהחלט יכול לקרות, ולהגיד, תשמעו חברים, אני מנסה פה לפעול, אני מוצאת שאני לא מצליחה להתארגן על זה, ניסיתי כל דבר אפשרי, אני רק משתפת אתכם בזה שיש כאן קושי מאוד גדול, אז אני מכניסה את זה כאן, לפנות להנהלה ולשתף בקושי, עוד רעיונות שיש? יעל, יש לנו בצ'אט, אנשים כתבו לנו גם בצ'אט כל מיני הצעות. אוקיי, אז אם את יכולה לקרוא לי מהצ'אט, תראי את ככה. יש לנו להצהיר על חשיבה של שינוי ארגוני. אוקיי. שנייה, יש לנו להעביר ליחידה מעניינת אחרת באוניברסיטה. אוקיי, להעביר אותו יחידה, אגב, בטוב, לא ברע, להגיד יכול להיות, שהגיע הזמן לרענן, להעביר את הסגן ליחידה... יש פה עוד שתי גישות, קצת יותר מיליטנטיות, אחת אומרת להעיף אותו ברעש גדול, ולמצוא איש קשר ותיק במקום הסגן, שזה it's more of the same, אבל בניסוח קצת יותר מעודן. אוקיי. עכשיו אני... לוקחת את מה שסימנו פה, אני מראה לכם מה פתחנו על הפאדלט, ורגע, כאן צריך לתקן את השליית כתיב, לא משנה כרגע, ואני רוצה לשאול אתכם, האם החלוקה הזאת לשלוש קטגוריות אומרת לכם איזשהו משהו? למה החלוקה הזאת לשלוש קטגוריות? מה היא מסמנת? שיחה שלא אני או אתה, להעביר אותו ליחידה אחרת, להעיף אותו ברעש גדול, לפעות להנהלה ולשתף בקושי, אחד זה הוא ושני הצדדים, השני זה לעלות למעלה, והאחרון זה עם הצוות, זה עם האנשים מתחת. ניסיון יפה, רינת, ניסיון יפה, גם אין לנו כאן הרבה בכל קטגוריה, אז אנחנו לא עד הסוף יכולים להראות, אבל הכוונה, מישהי רוצה לנסות עוד איזשהו ניסיון, מה זה השלוש קטגוריות? הראשון זה כאילו על דרך השלילה, כאילו בצורה כזאת. השני זה לצד שלישי. מקסים. והשלישי... זה ללכת יחד איתו על דרך החיוב, כאילו... מקסים, מקסים. מי אמרה את זה? שרית. שרית, תודה רבה, אני חושבת שכיוונת פחות או יותר למה שאני מנסה להגיד, ואני חוזרת שנייה אל המצגת, ואני רוצה להצביע על שלוש גישות רווחות להתמודדות עם קונפליקטים. כשהקטגוריה הראשונה אומרת, אני מנסה לפתור את הקונפליקט שאני נמצא בו על ידי שימוש בכוח. מה זאת אומרת כוח? כוח הכוונה היא שאני יכול לכפות את רצוני
על, על צד מסוים. אני יכול, כי יש לי את, את ההיררכיה, יש לי את הסמכות, יש לי את, את הכסף, יש לי את המשאבים. גם, אגב, פעולה חד צדדית אומרת, יש לי את הכוח להחליט על גורלי. הילד לא מסתדר בבית ספר. ניסיתי כל דבר שאפשר לעשות, על מנת כן לשלב אותו, לדבר עם זה, עם המחנכות, עם הייעוץ, עם הפיקוח, כל דבר. לא עזר מה שלא עשיתי. אני לוקח את הילד, מעביר אותו בית ספר, זה נקרא שימוש בכוח, זה לא כוח אגרסיבי, אבל זה אומר, יש בידיים שלי את היכולת לפעול בצורה כזאת שמבחינתי פתרה לי את הקונפליקט. הקטגוריה השנייה שדיברנו עליה, הגישה השנייה שדיברנו עליה, מדברת על היכולת שלי לפתור את הקונפליקט דרך מיצוי זכויות. מה זה אומר? זה אומר שאם יש משהו שמתנגש, איזה זכות שלי או אינטרס שלי, שמתנגש עם אינטרס של מישהו אחר, אני פונה, אני לא מפעיל כוח, אני פונה לגורם אחר, להנהלה, למורה, לאימא, לרב, לחוק, לבית המשפט, ואני אומר, תראו, אני מבקש שתכריעו זכותו של מי גוברת. אני מנסה למצות את הזכות שלי, אני אומר, אני לגמרי תרבותי, אני לא נכנס פה לשום פייט, אני לא עושה צעדים חד צדדיים, מה שאני מבקש זה שתעזרו לי להכריע זכותו של מי גוברת. מי כאן צודק או טועה, ותאכפו את מה ש... אם אני זכותי גוברת, אנא, דאגו לאכוף את זה שאקבל את זכותי. הדרך השלישית, אמרתם נכון, הדרך השלישית שהייתה בצד שמאל של הפדלט, אומרת, יש גישה או גישות להתמודדות עם קונפליקטים דרך הבנה או זיהוי האינטרסים של כל הצדדים לקונפליקט. אינטרסים במובן הזה של מה באמת חשוב לכל אחד, ובדיאלוג לנסות להגיע למענים או לפתרונות של האינטרסים, מרב האינטרסים של כולם. עכשיו אני רוצה להגיד, זה לא שיש כאן משהו שיפוטי, שרק השיטה האחרונה היא השיטה הכי הומנית, הכי יפת נפש, זה מאוד תלוי במקרה, זה מאוד תלוי מה אני רוצה להשיג, זה מאוד תלוי בסיטואציה. הגישות האלה חיות, כמו שאני מראה פה בעיגולים האלה, אחת לצידה של השנייה, והרבה מאוד מהקונפליקטים, יש לי גם את הכוח, יש לי גם יכולת לברר את הזכות שלי ולמצות אותה, ובוודאי יש לי את היכולת לברר אינטרסים ולנסות למצות את הזכות, אז זה תלוי מה אני בוחר. אני רציתי להראות את זה, ולדבר כמה מילים על הגישות האלה, שכולנו מכירים אותם בכל הקונפליקטים שאנחנו מתמודדים איתם. יש פעמים שבהם מופעל כוח. עכשיו, יש כוח שהוא בלתי לגיטימי, כמו איומים, תקיפה או חבלה. אגב, ראינו מקרי קיצון, שבסכסוך על כיסא נוח בחוף הים זה נגמר בדקירה. אנחנו ראינו את הדבר הזה, זאת אומרת, יש בהחלט מקרי קיצון, עכשיו זה אי אפשר להגיד שזאת התמודדות עם קונפליקט, אבל היה קונפליקט, הדרך להתמודד איתו כביכול הייתה בקיצון של אלימות. אז אני מדברת, יש את הקיצון הזה, יש הפעלות כוח שהן מאוד לגיטימיות, שביתה, פיתורים, מחאה ציבורית, מכתבי מחאה, קואליציות, מאבקי כוח, זה לגיטימי. זה הכל נמצא בתחום הלגיטימי, זו הפעלת כוח על מנת למצוא פתרון לקונפליקט שאתה נמצא בו. הגישה הזאת היא לעתים מאוד קרובות יקרה, ובוודאי פוגעת במערכת היחסים. ויחד עם זה אני רוצה להגיד, היו מאבקים שאי אפשר היה להגיע לתוצאות בלי זה, אם אני מסתכלת על מאבקי הנכים, אם אני מסתכלת על התנועות הפמיניסטיות, הרבה מאוד זכויות, או הרבה מאוד דיאלוגים שנעשו, רק כשזה התחיל בהפעלת כוח, בהפעלת כוח לגיטימית. אז אני אומרת, יש כאן גישה, היא יקרה, היא פוגעת במערכות היחסים, והיא מתאימה אולי למקרים מסוימים. הגישה השנייה, זה גם האבולוציה של התפתחות החברה. זאת אומרת, בעבר הרחוק,
כל מי שהיה חזק הוא זה ששלט. המלך, בעל הקרקעות, בעל האדמות, מי שהיה עני, חלש, מוגבל, לא שרד. בוודאי לא יכול היה להתחרות על המשאבים. זה היה בחברה האנושית בימי קדם. אחר כך התפתחה החברה ואמרה, רגע, בואו נעשה סדר, אי אפשר שזה כל דעלים כבר, אי אפשר רק באמצעות הכוח. בואו נסדיר את היחסים בתוך החברה באופן כזה שיהיה קודקס שאומר מה נכון ומה לא נכון, ואז יהיו גם כולם שווים בפני החוק הזה. זה לא יהיה תלוי רק בכוח שיש לך, זה יהיה משהו שהריבון קובע מהו, המחוקק קובע מהו, ובאמת הסדירו את היחסים החברתיים, את זכותו של מי גוברת, חובתו של מי גוברת, על ידי מערכת חוקים. חוקים, נורמות, נוהלים, דרכי אמות מידה, סידרו ככה את החברה. אז כביכול, על מה עוד יכולים לריב? הרי אם הכל מוסדר, כל מה שאתה צריך לעשות זה לפתוח את, את קובץ החוקים, להסתכל ולהגיד, טוב, זה ברור לי שפה אין לי מה לעשות, זכותו גוברת, לא ילך איתי למשטרה, לא ילך איתו לבית משפט, אני נסוג מהעניין הזה, הכל מוסדר, אבל זה לא כל כך פשוט, משום שיש המון דברים שמתנגשים. זאת אומרת, אם השכנה שלי מהקומה למעלה, בארבע לפנות בוקר, שוטפת את הבית, מרעישה נורא כי היא גוררת את הרעיתים ומסתובבת עם הקפקפים, זכותה של מי גוברת? האם זכותה לנקות את ביתה באיזה שעה שנוחה לה, כי אחות שעובדת במשמרות, וזה השעה שהיא יכולה לנקות, או זכותי לישון. זה לא בטוח שיש כאן מענה אחד ויחיד, אז אני אומרת, יש זכויות שקבועות בחוק, בתקנות, בתקדימים, יש זכויות שהן סטנדרטים של התנהגות מקובלת, כמו מוסר ושוויון, אבל לא תמיד זה ברור. לא תמיד אנחנו יכולים להסדיר את כל התרחישים בתוך המסגרת הזאת, לפעמים גם יש התנגשות, ולכן יש באמת פנייה לצד שלישי שיכריע מה נכון ומה לא נכון. אני רוצה להגיד על הגישה הזאת שהיא כמובן גישה מאוד רווחת, אני כבר יכולה לשתף אתכם שישראל נמצאת במקום השני בעולם המערבי בתביעות משפטיות לנפש, זאת אומרת, אנחנו מאוד אוהבים לטבוע, זאת אומרת, לטבוע בטף ובעין, המון תביעות משפטיות פונים על כל דבר ועניין לבית המשפט, זה קשה לשער כמה, מקום שני בעולם המערבי, מי מקום ראשון? יודעים? מי מקום ראשון? ערב? בדי, ארצות הברית. אנחנו אחרי, לא, מקום שני, אוקיי? הגישה הזאת באמת ממקדת את הדברים בדברים במה שהם זכאים לו. תראו, אם יש אחים שמתנגדים, אח שמתנגד לצוואה שכתבו ההורים, ותוקף אותה, פונה לבית משפט ואומר, אדוני כבוד השופט, ההורים אומנם הורישו את הדירה לאחי הצעיר, אבל אני יכול להביא הוכחות שהאח הזה השפיע עליהם השפעה לא הוגנת, הם היו תלויים בו, הוא היה מאוד קרוב אליהם, הוא יחתים אותם כשהם כבר היו לא קשירים, כשהם כבר היו מטושטשים, לי אמרו בהזדמנויות אחרות ובעל פה, שחצי מהדירה הולכת אליי, חצי מהחנות הולכת אליי, יש לי עדים על הדבר הזה, בית משפט יכריע בסופו של דבר, אז יכול להיות שאותו אח קיבל את מה שהוא זכאי לו, אבל המשפחה נקראה. זאת אומרת, יכול להיות שהצדק אולי נעשה, אבל אנחנו קראנו כאן את המשפחה לתמיד. אז אני מראה את הקושי בגישה הזאת להתמודד עם קונפליקטים. הגישה השלישית מדברת על היכולת להתמודד עם הקונפליקט, כמו שרובכן הצעתם בעניין הזה של פרופסור שושנה פרחי והרשות למחקר, על ידי זה שאנחנו ננסה לשבת, לזהות, מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט, כשכועסים, כשכואבים, כשאתם בתחושה שנגרם עוול, להתיישב לשיחה על מה חשוב לך ומה חשוב לי, ומה האינטרסים שלך ומה האינטרסים שלי, מתוך כוונה למצוא מענה
הכי טוב למרב האינטרסים של כולם, זה באמת גישה מאוד של העידן המודרני והפוסט מודרני. לשם הלכה החברה כשהיא ראתה שאי אפשר יהיה להסתמך רק על הכרעה. רק על הכרעה של בורר, של בית משפט, של רב, של מנהל, אי אפשר. צריך יהיה בחלק גדול מהדברים לעשות את הפרוצדורה הזאת, כשהפרוצדורות הנפוצות זה, או שאנחנו עושים את זה במסע ומתן ישיר, אגב, זה מה שאנחנו עושים כל היום. כל היום אנחנו מנהלים מסעים ומתנים ישירים קטנים, ומסתדרים. הרוב מסתדר, אתה הלכת למכולת, זה סוג של מסע ומתן, דיברת עם קולגה, זה מסע ומתן, סגרת משהו עם בן הזוג שלך, זה מסע ומתן, הכל נסגר בסדר. השאלה היא מה קורה כשיש התנגשות מאוד גדולה בין אינטרסים. הגישה הרווחת מאוד שמבוססת על זיהוי אינטרסים ומתן מענה לאינטרסים, זה הגישור. הגישור. מכאן אני מנסה להגיע דרך ההסתכלות הזאת לשנייה על מה זה גישור. אז אני אגיד ככה, לשון החוק לפני כ-30 שנה, ב-1992, הכניסו את הגישור ממש לתוך החקיקה הראשית, ואמרו שגישור זה הליך שבו יושב מגשר עם הצדדים, לא כתבו מי זה המגשר, מגשר, עם בעלי הדין או הצדדים לצורך העניין, כדי להביאם לידי הסכמה, לא אמרו איך הוא יביא אותם לידי הסכמה, ליישוב הסכסוך, אבל אמרו דבר אחד נורא ברור, מבלי שיש בידו סמכות להכריע בו. יכול לעשות כל מיני דברים, הוא לא יכול להגיד להם מה הפתרון. ואני רוצה להגיד לכם שאני הגעתי לעולם הגישור לפני 15 שנה, עד אז הייתי לגמרי בניהול, ניהול של עסק. מגיל מאוד צעיר, הייתי קצינה בצבא, ומיד אחר כך, בגיל מאוד צעיר עברתי לנהל, ובמשך 20 וכמה שנה ניהלתי. ואז עברתי, החלטתי לפרוש, ועברתי באמת לגישור, הלכתי ללמוד גישור, סתם כי מצאתי איזה מחברת שעוסקת בשפה הגישורית אצל, בילקוט של הבן שלי, אמרתי, וואו, יכול להיות מעניין. שמתי את הרגל שלי בשיעור הראשון בגישור, ומאז אני שבויה, מורעלת. כל שגרת יומי היא רק בגישור, ורק בעיסוק בגישור והדרכת גישור, אבל מבחינתי, זאת הייתה מהפכת עולם. מה זאת אומרת שאני לא יכולה להגיד להם מה לעשות? מה זאת אומרת? כאילו, איפה, אז למה הם באו ולמה אני באתי? זה היה מבחינתי מסע להבנת תפיסת עולם אחרת, שאומרת שאפשר ליישב סכסוכים בדיאלוג, והסכמה עם צד שלישי ניטרלי, שאין לו את האפשרות להכריע. אני שכל הזמן באו אליי עם בעיה ואמרתי, זאת הבעיה, עושים כך, עושים כך. אתה לא עושה כך ואתה כן עושה כך. אתם הולכים לשם ואתם כותבים לזה. זאת אומרת, אני כל הזמן הייתי במקום שלגמרי פותר, לגמרי יודע מה להגיד, ופתאום זה אגו אחר, זה תפקיד אחר, זאת הייתה מבחינתי מהפכת עולם. אז אני רוצה לספר לכם בשתי מילים, מהם העקרונות של הגישור, מה העקרונות בבסיס תפיסת העולם, ולהגיד גם כמה מילים על קורס הגישור, ואם תהיינה עוד שאלות, אז כאילו את כל הלמידה הגדולה עושים כמובן בתוך הקורס עצמו, אבל אני כן רוצה לחשוף מה עומד בבסיס הרעיון הזה שנקרא גישור. גישור זו מילה ספציפית, העולם הגדול נקרא יישוב סכסוכים בדרך של דיאלוג והסכמה. אפשר לעשות את זה בין מדינות, בין קבוצות, בין מגזרים ובין פרטים. זאת אומרת, זה יכול להיות מודל של שניים שישבו אצלכם ומבקשים איזשהו סיוע, וזה יכול להיות משהו ענק, מרובה משתתפים, אנשים שמייצגים קבוצות גדולות או מגזרים גדולים, ועדיין אנחנו עושים את אותה מודולה. אז מה העקרונות?
דבר ראשון אני אומרת, אנחנו, התפקיד של המגשר הוא לסייע לצדדים לנהל מסע ומתן ישיר. זאת אומרת, אנחנו לא עסקים בתיווך. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, האם אני יכול לא להיפגש איתו? דברי איתי, דברי איתו, ותגידי לי מה הוא מציע, תחזרי אליו, תגידי לו מה אני מציע. זו לא גישת הגישור. גישת הגישור אומרת, אפשר לעשות הרבה מאוד פגישות פרטיות, אפשר לעשות הרבה מאוד הכנות, בסופו של דבר הם ישבו ביחד והם ידברו על מנת למצוא את הפתרונות שטובים להם. ואת הפתרונות אנחנו בדרך כלל מנסים לחלץ מהצדדים עצמם, מתוך ראיית העולם, שהם המומחים. הם המומחים לסכסוך שלהם ולפתרון שלהם. אנחנו מומחים של תהליך, ולכן אנחנו יודעים לגשר גם בסכסוך עסקי, וגם בסכסוך במשפחה, וגם אם מדובר על קונפליקט במוסכים, וגם אם מדובר במקרה של הגיע אליי לאחרונה על הדברה אקולוגית, עולם שאני לא הכרתי, וגם על טכנאות שיניים, כל דבר ועניין, כי אנחנו מומחים של תהליך, לא מומחי תוכן. עקרון על בשיטה הזאת של הגישור אומרת שהוא קורה רק אם שני הצדדים בחרו בזה. אני יודעת שיש בציבור איזושהי מחשבה שלאחרונה יש משהו שנקרא גישור חובה, אין גישור חובה, יש אולי חובה לשמוע מה זה גישור, ואז לקבל החלטה רוצים או לא רוצים, אבל הצדדים בגישור בוחרים בו מרצון חופשי. כשהם מחליטים לעזוב, הם יכולים לעזוב בכל רגע. זה הכל מושתת על רצון שלהם להיות. ללא הסכמה של שניהם לתהליך, אין לנו את הגישור. דיסקרטיות, זה אומר שבשונה מהליכים פומביים כמו בית משפט, אנחנו מחויבים לסודיות מלאה. דומה קצת לחיסיון או לסודיות שיש בין מטפל ומטופל, או בין רופא למטופל שלו, אפשר להרחיב על זה בהזדמנות. ניטרליות, זה נורא מעניין, כי הגישור המסורתי, אם אנחנו מסתכלים על אהרון הכהן שהיה המגשר הראשון, או על רב שמגשר בקהילה שלו, או בחברות מסורתיות כמו למשל השמגלנה אצל האתיופים, או הסולחה במגזר הערבי, שם המגשר הוא מכיר את הקהילה שלו, הוא מכיר את האנשים בקהילה, הוא לא ניטרלי, להפך, הוא מוכר ומכובד, ומעצם ההיכרות שלו יש לו גם את המנדט. בגישור המערבי, הניטרליות, המשמעות שלה היא שאין היכרות קודמת עם הצדדים, ובוודאי אין למגשר שום עניין בתוצאות. אין לו אינטרס בתוצאות הגישור. כך או כך הוא עושה את התהליך, כך או כך הוא יקבל את שכר תרחתו, אין לו מניות באף אחת מהחברות, במובן הזה הוא ניטרלי. עוד איזשהו עיקרון של הגישור אומר שהמאמץ של המגשר הוא להעביר את האנשים מאמוציות, מהרצון לנקום, מהרצון לראות אותו נענש, מהרצון לקחת אותו לבית משפט שמישהו יגיד לו שהוא טעה, שילמדו אותו לקח, שיכאב לו כי הוא כל כך פגע בי וכל כך עבה לי, שזו חשיבה אמוציונלית, שקיימת בהרבה מאוד סכסוכים, בעיקר סכסוכים מרים, קשים, ארוכים, לחשיבה רציונלית שאומרת, בוא תראה מה הכי טוב לך. עזוב רגע, תהיה אדיש למה קורה לצד השני, בוא ננסה לחשוב מה מבחינתך יהיה הישג הכי גדול בתהליך הזה. איך אתה מוריד מהכתפיים שלך את המסע, את התרמיל הכבד הזה של הסכסוך, שמעיק עליך כבר כל כך הרבה זמן, מעבר מאוד קשה לעשות אותו, מאוד קשה, בהרבה מאוד מקרים, בגלל זה זה לא צולח, כי אנשים נשארים בעניין הזה, שאני רוצה לראות אותו משלם, אני רוצה לראות אותו בא על שכרו בעניין הזה, כי הפגיעה היא כל כך קשה. גמישות זה אומר שהתהליך של הגישור, אין לו סדרי דין, יש מודל, יש עקרונות ויש כלים, יש טכניקות שאנחנו מלמדים, טכניקות ומיומנויות, ובוודאי מודל מאוד מאוד סדור, פשוט וחכם,
אבל אנחנו יכולים לנהוג באופן מאוד גמיש ויצירתי, שזה אומר שאם צריך לצרף עוד מישהו לשולחן, בהסכמה של הצדדים אנחנו נצרף גם את ועד הבית, או את העובדת הסוציאלית, או את המנהל, או את החבר שלו. בהסכמת הצדדים אנחנו נשב עם כל צד בנפרד. אנחנו לא נעשה את זה במשרד שלי, אנחנו נעשה את זה בבית המשותף או במתנ"ס. אנחנו לא כפופים לסדרי דין או למשהו מאוד פורמלי, כל זמן שיש לנו תקשורת ושקיפות עם הצדדים והסכמה שלהם, והדבר יכול לקדם את התהליך, אנחנו יכולים להיות הכי יצירתיים שאפשר. ובאמת הגישור קורא להרבה מאוד יצירתיות. אחד העקרונות הבסיסיים של הגישור הוא שהאמת, אין אמת אובייקטיבית אחת. מגיעים אלינו אנשים שהפערים בעובדות או בסיפור המעשה הם בלתי ניתנים לגישור. בן אדם אומר לי, הייתי אצלו במשרד 4 פעמים, שלחתי לו 5 מיילים, 3 פעמים דיברנו בטלפון, העניין לא נפתר, החלטתי לפנות לבית משפט. יושב הצד השני, מקשיב קשב רב, וכשאני פונה אליו ואני אומרת לו, איך אתה רואה את הדבר הזה? מה אתה רוצה להגיד לי? הוא יכול להגיד לי, וזה קרה לי. אני בחיים לא פגשתי אותו. אין לי מושג על מה הוא מדבר. אני לא יודע, אני לא מכיר את האיש הזה. איך בפער כזה, איך אפשר לעזור להם? ואני אומרת, בכל זאת, האמת היא מאוד יחסית, רלטיביזם, מי שמכיר, אתם רובכן פה מאוד צעירות, אני לא יודעת כמה אתם מכירות את הסרט רשומון, שדיבר על, סרט יפני שדיבר על מקרה אחד, מציאות אחת של, אם אני זוכרת נכון, של אונס ואולי אפילו של רצח, וארבע דמויות מספרות 4 סיפורים שונים, שונים לגמרי, כשהן היו באותו האירוע, ומזה נוצר המושג הזה שנקרא רשומון, שאומר יכול להיות פער בלתי רגיל בגרסאות של הצדדים, ועדיין אנחנו יודעים לעזור להם. והעיקרון האחרון ככה שאני אוהבת לצרף אותו, זה עקרון הענווה, שאומר א', מה המקום של המגשר מסביב לשולחן הגישור, שדיברתי עליו קצת מקודם, העניין הזה של מקום הרבה יותר מרוסן, הרבה פחות בולט, נוכח, מנהל את העניין הזה, אלא מקום הרבה יותר פסיליטייטור, מאפשר, כמובן עם מעורבות, עם הרבה יכולת להשפיע, אבל זה לא שלנו, זה שלהם, וגם ענווה במובן הזה, שהגישור לא מתאים לכל דבר, צריך להכיר את זה, הגישור הוא עדיין תהליך של תקשורת, אם אין שום יכולת לצדדים לתקשר אחד עם השני, כי כבר 20 שנה הם לא מדברים אחד עם השני, או כי הם לא מוכנים בשום פנים ואופן לשבת באותו חדר, זה לא יקרה, זה לא יקרה. אז אני ככה מדברת בגדול על עקרונות הגישור, אני עוצרת רגע את השיתוף, גם כי אנחנו ממש חרגנו מהזמן, ואני רוצה לשאול אם יש איזה שהן שאלות, אולי אני אגיד 2 מילים על הקורס, מה המשמעות של הקורס, ואחר כך אם תהיינה שאלות, אתם מוזמנות, מוזמנים ומוזמנות, א', לפנות אליי בטלפון, לפנות אליי במייל, אני אזמינה לענות על כל שאלה, אני אגיד רגע איזושהי כמה מילים על הקורס, נרוץ במהירות אל השקף האחרון, אני אגיד ככה, הקורס שיועבר, בהנחה ובתקווה שהוא יועבר, הוא קורס גנרי, בנוי על פי התקן של משרד המשפטים, קורס מוכר. קורס מוכר על ידי הנהלת בתי המשפט, עומד באמות המידה של ועדת גדות, שקבע איך צריכה להיראות הכשרה של מגשר, הכשרה בסיסית של מגשר בארץ. בקורס פרונטלי אנחנו עושים את זה 10 או 12 מפגשים שבועיים, סך הכל 50 שעות שעון, 60 שעות אקדמיות, פה הדבר היחיד שיש זה חובת נוכחות, חובת נוכחות של 80%. בקורס מקוון, ככל שיהיה קורס כזה, אנחנו עושים מבנה מעט אחר של שילוב בין למידה סינכרונית ואסינכרונית, יהיו 12 מפגשי זום של 3.5 שעות, עם תוספת של למידה עצמית ומעט מטלות בית, כאן תהיה חובת נוכחות ועמידה במטלות הבית, לא מאוד כבד, אבל יש כאן איזושהי דרישה
גם לעמידה במטלות הבית. המתודות הן הרצאות מעט, הרבה מאוד, זה קורס מאוד סדנאי, דיונים, ניתוחי מקרה, סימולציות מעולם התוכן של המשתתפים. יעל, אני ממש מתנצלת שאני קוטעת, אם אנחנו נעשה מפגש חשיפה, אני לא חושבת שכדאי בפורום שנשאר, וכל לא נשאר הרבה להיכנס לפרטים, אולי בכמה משפטים, ואחר כך שיהיה לנו כבר רישום, נעשה מפגש יותר מפורט. אני רק אומר שבסופו של דבר הקורס הזה נותן תעודה לזכאים, תעודת מגשר, אני חושבת שזה משהו שחשוב לדבר עליו, ושוב אני אומרת, אפשר לקבל מהירית את הטלפון שלי ואת המייל שלי, בכל שאלה ובכל דבר אני אשמח לענות, אני אשמח להרחיב, אני מצטערת שגלשתי בזמן, אני מודה לכם על ההקשבה.